היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. והיום אני מכין נתחי חזה עוף נפלאים ברוטב שמבוסס על מיץ תפוזים. בואו נצא לדרך. תחילה יש לי כאן 900 גרם פרפר עוף, אני חותך אותם לפרוסות קטנות, משהו כזה, גודל כזה. אוקיי, ככה אני, ואני שם אותם בקערה. אוקיי, סיימתי לחתוך את הנתחים, שמתי אותם בצד. אני כעת לוקח קערה נוספת, שם בתוכה 3 כוסות קמח, כוס קורנפלור, כפית פלפל שחור או פחות, לפי מידת חריפות שאתם רוצים שזה יהיה. אני אסתיק לי חצי כפית גם. כפית מלח, שמונמונת, בואו נערבב את זה קצת לפני שאנחנו מוסיפים נוזלים. עכשיו אני עושה מין גומה כזאת באמצע, בתוכה אני שופך ביצה אחת, כוס וחצי מים ושתי כפות שמן. ואני מערבב את הכל לעיסה אחידה. אוקיי, הבלילה מוכנה, היא צריכה להיות ברמה כזאת. אם זה לא ברמה כזאת, תוסיפו עוד קצת מים. אוקיי, ואני שופך פנימה את הנתחים שחתכתי קודם. המקצף אנחנו כבר לא צריכים, אנחנו פשוט טורפים את הנתחים לתוך הבלילה עד שמצופים. איך יפה יפה. אני חמם שמן במחבת נונסטיק, גובה בערך חצי סנטימטר, הלהבה בינונית נמוכה. חכה שהוא יתחמם, וכשהשמן חם באמצעות שתי אצבעות אני לוקח נתח נתח ומכניס פנימה. ומתגן אותו עד שהוא מקבל גוון חום בהיר כזה, ומוציא את הנתחים להם מסננת. אל תשימו יותר מדי נתחים כי זה יוריד את הטמפרטורה של השמן, אבל 7-8 בהחלט יכולים להיכנס. זה קצת ויקי כזה, אבל מתרגלים. וכשהנתחים מתחילים להשחים אני פשוט הופך אותם לצד השני. וגם בצד הזה אני נותן להם טיגון קל. וכאמור מוציא אותם אל המסננת. שכנתי לי פה. Okay, בסופו של הטיגון, שזה לוקח קצת זמן, אתם אמורים לקבל אר כזה של נתחי חזה שחומים ויפים. עכשיו אני לוקח מחבת הכי רחבה שיש לי, אני שם בתוכה כף שמן. ו
ואני מחמם על אהבה בינונית נמוכה. כשהשמן יתחמם אני מוסיף כף שום קצוץ דק, נטגן אותו מעט, יכולים להעביר ללהבה נמוכה שהשום לא יסרף. נוסיף שתי כפות סוכר רגיל, אפילו שלוש כפות סוכר רגיל, שלוש כפות סוכר חום. רבע כוס מיץ תפוזים. הרבה. רבע כוס חומץ, שתי כפות רוטב סויה, אפשר להגביר עכשיו את הלהבה קצת, מערבב. מערבב שתי כפות קורן פלור עם שתי כפות מים בצד וממיס יחד. צריך עוד קצת מים, נוסיף עוד קצת מים, בין 3 ל-4 כפות מים על 2 כפות קורן פלור, אני מוסיף את זה פנימה, נערבב. אחר שזה יסמיך אני מוסיף פנימה את נתחי החזה ומערבב היטב, מוריד בחזרה ללהבה נמוכה ואני מערבב כך שכל הנתחים יהיו מצופים ברוטב שלנו. נוסיף גם כף שמן זית שייתן לנו ברק יפה. אפשר לכבות את האש ופשוט לערבב את זה כשהאש לא דולקת. העברתי לצלחת הגשה ואני גוזר מעל בצל ירוק או במקרה שלי ריט קצוצה ואפשר להגיש לשולחן, תראו כמה זה יפה, מריח נהדר. זהו, קצת עבודה עם הבצק, קצת דביקות, אבל זה משתלם. המתכון יהיה בתחתית הסרטון, תודה רבה לכם על הצפייה ולהשתמע במתכונים הבאים, נתחי חזה עוף עם מיץ תפוזים, ציפוי בצקי, קרנצ'י, נפלא, תראו, זה כבר לא בעצם, הטיגון עם הרוטב כבר ריקח את הרוטב, אבל לפני זה זה היה ממש קרנצ'י קרנצ'י ואתם תתאהבו בזה, אין לי ספק. אז תודה רבה ולהשתמע. ביי ביי. רציתי להראות לכם איך זה נראה מבפנים. הציפוי די עבה ומורגש וכיפי, פשוט תענוג. ובפנים הבשר הוא רך ועסיסי ופשוט תענוג אמיתי.